לא מכיר את הדרך, היא מבינה טוב ממני. מה מניע, מפתיע, מגביע אותי ומפיל. עומר 96-97, בידיו של סתיו אלימלך, הקפטן של הקבוצה שבאה נביאת הנגב. החציד החזק וחשוף ותתחיל להוביל, מצפה שהגיע מרחובות של שתיקה, והניח לילד לשמוע סיפור שאפשר לרפא בו, ישראל נראית כמו שנראית על המפות קטנה, אבל מקסימה. יש כאן בעיה, הקשר עם החללית ניתק. 1 בפברואר, כמה דקות לפני הנחיתה, במהלך הכניסה לאטמוספירה התפרקה המעבורת בגלל תקלה. כל 7 אנשי הצוות, בהם גם רמון, נהרגו. השבוע שלם מתבונן עכשיו בהתחלה, לא פותר תשבצים, לא עסוק בחידות שכאלה. השאלות ששאלתי רובן נשארו בלי תשובה, ממרחק שנות חושך ואור שעשו איתי דרך.